תמורה, דף למד ב', מתחילים בעזרת השם, תחילת העמוד במשנה. אנשים מחפשים שמחה, מחפשים להתאוורר, קובע השם יחליפו כוח. אומר דוד המלך, תורת השם תמימה משיבת נפש. זה הנופש הכי טוב שיכול להיות, משיב נפש, תורת השם. שמעתי הסבר מיהודי יקר, אומר, רואים הרבה אנשים שלומדים תורה, זה ממש לא עושה להם בכלל משיבת נפש. זאת אומרת שלדעתו דוד המלך דיבר על אדם שאצלו תורת השם היא תמימה. זאת אומרת, שלמות. לפעמים יש אנשים מאיתנו, יום אחד מקבלים התעוררות ללמוד זה, יום אחר, פתאום ללמוד משהו אחר. כשמאדם אין לו קו ברור, לפחות לתקופה ארוכה לנסות, אז חסר לו את חדוות התורה. כאן אנחנו לומדים את זה גם כן דבר דומה לזה במשנה. ברגע שאדם מקדיש בהמה לסוג מסוים של קורבן, אז עד הסוף. רק ככה ולא משהו אחר. הקדשת לקורבן, זה קורבן. הקדשת לבדק הבית, בדק הבית. אחד קודשי מזבח, דיינו קורבנות, ואחד קודשי בדק הבית, אין משנים אותם מקדושה לקדושה. אפילו לשנות מקדושת עולה לקדושת שלמים, קדושת שלמים לקדושת עולה. אתה לא יכול לקחת בדק הבית, להפוך אותו לקדושת מזבח, אפילו שזה קדושה יותר. אין דבר כזה. דבר נשאר כמו שהקדישו אותו. ומקדישין אותן, הקדש עילוי. זאת אומרת, אתה יכול כן, קודשי מזבח, להקדיש. מה פורש אתה מקדיש? אתה לא הופך את הבהמה לקדושה אחרת. אלא השווי של הבהמה, אתה יכול לקבל על עצמך לאיזושהי מטרה מסוימת. למשל, אדם אמר על עולה שהיא תהיה קדושה לבדק הבית. שמים כמה שווה העולה הזאת, כמה כוח ממוני יש בה, ואת השווי הזה הוא יצטרך לתת לבדק הבית. ומחרימין אותן. זאת אומרת, אדם יכול לומר על העולה שלו שהיא תהיה חרם לכהנים, והוא יצטרך כמה שהבהמה הזאת שווה, הוא יצטרך לתת לכהנים את השווי הזה. ואם אותם קודשי המזבח מתו, יקברו, אתה לא יכול להכיל אותם לכלבים, זה קורבן. ואם אפילו הם נהיה בהם מום, אבל הם לא נפדו, אתה לא יכול לפדות אותם ולהכיל אותם לכלבים, אלא פשוט מאוד נקברים. רבי שמעון אומר, קודשי בדק הבית, אם מתו, ייפדו. אתה יכול לפדות אותם גם אחרי שהם מתו. לעומת זאת, קורבן, כולם יודעים שאי אפשר לפדות, כי התורה אומרת, והעמיד והעריך, קודם צריך להעמיד אותו. איך תעמיד אותו? הוא מת. אבל בבדק הבית, לפי דעתו של רבי שמעון, לא צריך להעמיד בקודשי בדק הבית, לכן אפשר לבדות אותו גם אחרי מיתה. אומרת הגמרא, אמר רב הונה, קודשי מזבח, קורבנות, שהדפיסן לחרמי כהנים, שהוא הדפיס שהקורבן הזה, הוא נותן אותו מתנה לכהן, חרם של כהן. לא אמר ולא כלום, לא עשה כלום. אפילו לא צריך לתת לכהנים את השווי כמה שהקורבן הזה שווה. מה הייתה אמר? למה באמת? אמר קרא, כל חרם קודש קודשים הוא להשם. אז הוא דורש, כל חרם דקודש קודשים הווי, כל חרם שנעשה על דבר שהיה בהתחלה קודש להשם, הוא להשם להווי. זה נשאר להשם, הכהן לא מקבל מזה שום דבר. שואלת הגמרא, מייטיבי, קודשי בדק הבית, שהדפיסן בין לקודשי מזבח, בין לחרמי כהנים, לא עשה כלום, זאת אומרת לא אוכל על זה נדר. למה? כי הגוף שלהם כבר קדוש. לצורך בדק הבית, לא יכול לחול על זה קדושה אחרת. ולהקדיש הקדש עילוי, להעריך כמה הוא שווה, ואת השווי לתת למזבח או לכהנים, זה גם כן לא שייך להגיד בבדק הבית, כיוון שהבעלים אין לו שום הנאה בקודשי בדק הבית. אתה לקורבן, אתה יכול להגיד, אדם הקדיש עולה, אז יש לו ערך ממוני לעולה גם לפני שהוא מקריב אותו. הוא יכול לפרסם, תשמע, יש לי פה קורבן עולה, מי שרוצה יכול לקנות את זה ולהקריב. אז יש אנשים שבסכום מסוים מוכנים לקנות כזה מין קורבן. אבל בדק הבית אין בזה שום שווי לזה שהקדיש. אותו דבר, חרמי כהנים. אדם שהקדיש חפץ בתור מתנה לכהן, חרם לכהן. שהדפיסן בין לקודשי מזבח, בין לקודשי בדק הבית, לא עשה כלום. לא חל על זה שום נדר. צריך לתת את זה לכהנים, כי מה בעצם הקדשת פה? אפילו את השווי אתה לא יכול להקדיש, כי אין לך בזה שום הנאה, אתה צריך לתת את כולו לכהן. דייקת הגמרא, למה כתוב בברייתא קודשי בדק הבית וחרמי כהנים, שני אלה אי אפשר להדפיס בהם
נדר אחר. מדייק את הגמרא, הקודשי מזבח, שהתפיס לחרמי כהנים את השווי של הקורבן, מה שעשה עשוי. איך אני יודע? כי הברייתא לא מביאה את המקרה של קורבן. אז אם כן, אפשר כן להדפיס את השווי של הקורבן לחרמי כהנים. כי הרי יש לו טובת הנאה בקורבן הזה. את הטובת הנאה הזאת, הוא יצטרך לתת את השווי לכהן. תיובת דרבונה. אומרת הגמרא, לא, זה לא פרחה כל כך לדבריו של רבונה. אמר לך רבונה, רבונה יכול לתרץ, כי שיירי אהדה שיירה. הטעם שהתנא לא כתב קורבן שגם אותו, אם אדם אחרי זה נודר בו נדר למטרה נוספת, גם כאן הנדר לא נתפס, בגלל הסיבה הבאה הוא לא כתב את זה. תקודשי מזבח שהתפיסן לבדק הבית, אם אדם היה לו קורבן שהוא התפיס אותו לבדק הבית, מה שעשה עשוי, וצריך לתת לבדק הבית את השווי כמה שהוא נהנה מאותו קורבן, כמה שהוא יכול למכור אותו. אבל אם הוא יקדיש את זה לחרמי כהנים, לא עשה כלום בגלל הדרשה של רבונה, שאי אפשר לעשות נדר בחרמי כהנים. שואלת הגמרא, וליתני גבי הנח. אז אם כן, תכתוב ביחד עם קודשי בדק הבית וחרמי כהנים, שקודשי מזבח שהתפיס אותם לחרמי כהנים לא עשה כלום, כי בזה הוא כן דומה לשני הדברים האחרים. מתרצת הגמרא, תנא דאית ביתרתי קטני, דאית ביתרתי לא קטני. תנא של הברייתא, מה שיש בשני ההוראות, מה שלשני הקדושות האחרות הוא לא יכול להדפיס, אז הוא כותב, אבל לעומת זאת, מה שרק בקדושה אחת הוא לא יכול להדפיס, זה הוא לא כותב. קודשי בדק הבית, הוא יכול להתפיס אותו רק לבדק, קודשי מזבח, הוא יכול להקדיש אותו רק לבדק הבית. את הטובת הנאה שיש לו בקורבן, רק לשם הוא יכול, אבל לחרמי כהנים הוא לא יכול. אז לכן לא כתבו את זה ברשימה, כי ברשימה כתוב רק דברים שאפשר בשניהם. בקשה הגמרא קושיה נוספת על רבונה. תנן במשנה שלנו למדנו, מקדיש אותה נקדש עילוי. אדם יכול להקדיש קורבן, כמה שהשווי של הקורבן, הוא ייתן את זה לבדק הבית. ומחרימין אותן, זה נראה כאילו הכוונה, גם אפשר להחרים את השווי של הקורבן, לתת את זה לכהנים. מה אליו? הקדש עילוי, הכוונה לבדק הבית, הוא מחרימין לחרמי כהן, כמו שאנחנו הבנו. אז קשה לרבונה שאמר שאי אפשר, קודשי מזבח, לתת את השווי שלו לכהן על ידי נדר. אומרת הגמרא, לא, אידי ואידי קודשי בדק הבית. מה שכתוב שאפשר בקורבן להקדיש הקדש עילוי וחרם, שניהם זה, אבל המטרה תהיה בדק הבית ולא לכהנים. ולמה כתוב שני לשונות? ולא שנה מפיק לו בלשון הקדש לבדק הבית, ולא שנה מפיק לו בלשון חרמה לבדק הבית. בשני המקרים האלה השווי באמת הוא יצטרך לתת לגזברים. אבל חרמי כהנים באמת אי אפשר להדפיס קורבן. שואלת הגמרא, והלא תנאי הכי, הרי הברייתא אומרת מפורש לו ככה. דתניא בברייתא. הברייתא אומרת שאפשר להקדיש את הקורבנות הקדש עילוי קודשי בדק הבית, ומחרימין אותן, אומרת הברייתא בצורה מפורשת, חרמי כהנים. אז רואים מפורש את הכוונה שאפשר אפילו לנדור על קורבן תשובי שלא לתת לכהנים, ולא רק לבדק הבית. ועוד, התניא קודשי מזבח שהקדישו לחרמי כהנים, מה שעשה עשוי, תיובתא דרבונא תיובתא. שואלת הגמרא, והרבונא קרא כאמר, הוא לומד את זה הרי מפסוק. מה אנחנו נעשה עם הפסוק הזה? אמר אולי, אמרה עם הפסוק לדבריו של רבונה. אמר קרא חרם, כל חרם. זאת אומרת, היה צריך לכתוב חרם קודש קודשים. למה כתוב כל חרם? זה בא ללמד שכל דבר אפשר להדפיס אותו כחרם. ולא סתם דברים שהם חולין, אפילו קורבנות שהם קודש קודשים אפשר להדפיס אותם כחרם. שואלת הגמרא, ומי אמר אולה הכי שאפשר להדפיס אפילו קורבנות בקדושה אחרת? ואמר אולה, המדפיס עולה, אדם לוקח בהמה שהוא הקדיש אותה לקורבן עולה, הוא מדפיס את הקדושה שלה לבדק הבית, אין בה אלא עיכוב גזברים בלבד, דהיינו שהבעלים של הקורבן צריכים לעמוד בשעה שמקריבים את הקורבן, אבל כאן מכיוון שהקדישו את זה לבדק הבית, אז הגזברים גם נחשבים בעלים, אז הם צריכים לעמוד בשעת הקרבת הקורבן, אבל הבעלים לא מחויב להביא שום כסף לבדק הבית. אז אם כן, למה הוא לא מפרש את הפסוק לא כמו רבונה? אז נראה כאילו שהוא חולק על רבונה, אדרבה, הוא עוד סובר יותר. הוא סובר שאפילו אם מקדישים את הקורבן לבדק הבית, לא צריך לתת שום דבר לבדק הבית. אומרת הגמרא, מדרבנן. באמת, הוא לא סובר שמהתורה האדם לא יכול להדפיס בקודשי מזבח כלום. ואם כן, למה ברייתא לא הזכירה קודשי מזבח עם קודשי בדק הבית וחרמי כהנים? שלומר שכשאדם מקדיש קודשי מזבח למשהו אחר, לא אמר כלום.
מזה היה נשמע שבקודשי מזבח כן חל הקדש עילוי דמים, זה נכון, אבל זה רק מדרבנן. וקרא, מה שהפסוק אומר כל חרם, מה זה בא לרבות? למעילה דעתה, למעילה דעתה, זה בא סך הכל לרבות שיש דין מעילה במי שנהנה מחרמי כהנים. שואלת הגמרא למעילה, להגיד שאדם עובר על מעילה כשהוא נהנה מחרם שאדם נתן, שאדם הקדיש לחרמי כהנים, למה לקרא? בשביל מה צריך פסוק לזה? הרי התורה אומרת על חרמי כהנים, קודשי קודשים, כתיב בי. אז כמו שקודשים, אם אדם נהנה, הוא חייב משום מעילה, אז גם אדם שהקדיש איזשהו חפץ, מתנה לכהנים, כל זמן שזה ברשותו, אסור לו ליהנות מאותו חפץ. שואלת הגמרא ולתעמיך, זאת אומרת, סוג של תירוץ, ולתעמיך, עד אמר רבי ינאי, אין מעילה מפורשת מן התורה, אלא בעולה בלבד. פסוק היחיד שהתורה אומרת שיש דין מעילה, זה בקורבן עולה, שנאמר, נפש כי תמעול מעל וחטאה בשגגה מקודשי השם. מה זה קודשי השם? המיוחדים להשם, שאין בהם שום הנאה ואכילה לאדיות. שזה עולה שהיא כולה כליל על גבי המזבח, אבל חטאת והשם, שהכהנים אוכלים מהבשר של הקורבן, לא נפקה אלא מדרבי. זה שאין בהם, זה שאסור למעול בהם, לומדים את זה מדרשתו של רבי דתניה. רבי אומר, פסוק כותב כל חלב להשם. זה בא לרבות אימורי קודשים קלים, שאת האימורים, זה החלק של הקורבן שצריך להקטיר אל המזבח, למעילה, שמי שנהנה מזה חייב משום מעילה. אז אם כן, גם בדבריו של רבי ינאי אפשר להקשות, למה לקרא? מה צריך פסוק לחטאת והשם? קודשי קודשים כתיב בו, גם שם כתוב קודשי קודשים, זה אומר שאסור למעול בהם. אלא, אף על גב דקודשי קודשים כתיב בו, זה עדיין לא אומר שמי שנהנה מהם חייב משום מעילה, בהקרא לרבי ינאי למעילה. צריך פסוק מיוחד להגיד שמי שנהנה מהם חייב משום מעילה. אז אם כן, אותו דבר גם כאן, חרמים נעמי, אף על גב דקודשי קודשים כתיב בו, נכון שכתוב שם לשון קודשי קודשים בחרמי כהנים, בהקרא לרבינו למעילה, צריך פסוק לרבות כל חרם, לרבות שהם חייבים במעילה. אומרת הגמרא גופה, מקדיש עולה לבדק הבית, אין בה אלא עיכוב גזברים בלבד. זאת אומרת, אם אדם יש לו קורבן והוא מקדיש את זה גם לבדק הבית, הוא לא צריך לתת שום דבר לבדק הבית. הדבר היחיד שזה קשור לשם, שהגזברים צריכים לעמוד בשעה של ההקרבה של אותו קורבן. שואלת הגמרא מיטיבי, המקדיש עולה לבדק הבית, זה כבר קורבן, והוא מקדיש את זה לבדק הבית, אסור לשוחטה עד שתיפדה, כי חל עליו הקדש קדושת השווי שלו, שצריך לפדות אותו ואת הכסף לתת לבדק הבית, ואז יהיה אפשר להקריב אותו בתור קורבן. אז קשה על אולה שאמר שמספיק שהגזברים עומדים, שאש מקריבים את הקורבן ובזה זה מספיק לצאת ידי חובת בדק הבית. עונה הגמרא מדרבנן צריך לבדות, אבל מהתורה אין קדושה לבדק הבית. ההכנה ממסתברא שזה רק מדרבנן. מדקתני סייפה אם עבר ושחטה מה שעשה עשוי. רואים שמדין תורה היא קשרה גם בלי פדיון, שאם זה, גם אם זה היה מדין תורה אז גם בדיעבד זה לא היה כשר. שואלת הגמרא אלא מהי מדרבנן? צריך לפדות את הקורבן הזה מדרבנן ולתת את הכסף לבדק הבית. אי הכי, אם ככה תסביר את ההמשך. אימא סייפה, הוא מועלין שתי מעילות. אדם שמעל בבהמה הזאת חייב שתי מעילות. אחד של קורבן ואחד של בדק הבית. ואם מדרבנן, אמה היא שתי מעילות? הרי בקורבן בעצמו אין שום קדושת בדק הבית. זה רק מדרבנן צריכים לתת כסף לבדק הבית. אז למה יש פה שתי מעילות? עונה הגמרא, באמת יש פה רק מעילה של קורבן. אחי כאמר, וראויה למעול בה שתי מעילות, אם זה היה מהתורה, הבדק הבית הזה היה פה גם מעילה על זה שזה קדושת בדק הבית. למדנו במשנה, ואם מתו, ייקברו וכולי. זאת אומרת, ברגע שהקודשים מתו, צריך לקבור אותם. אי אפשר לפדות אותם אחרי שהם מתו. קורבנות אי אפשר לפדות אחרי שהם מתו, וגם קודשי בדק הבית, לפי דעת הנקמה, אי אפשר לפדות אחרי שהם מתו. רבי שמעון במשנה אומר, אם קודשי בדק הבית, אם מתו ייפדו. אפשר כן לפדות קודשי בדק הבית גם אחרי שהם מתו. אמר רבי יוחנן, לרבנן אחד קודשי מזבח ואחד קודשי בדק הבית היו בכלל העמדה והערכה. שלפי דעת רבנן, מה שכתוב, אם מתו ייקברו, זה לא רק על קודשי מזבח, זה גם על קודשי בדק הבית. למה? כי מה שהתורה אומרת לגבי פדיון ומיד והעריך, זה אומר שאם הוא מת, אי אפשר להעריך אותו ואי אפשר לפדות אותו, וזה נאמר לא רק על קורבן, אלא זה גם נאמר על קודשי בדק הבית. וריש לקיש אמר, לרבנן, קודשי בדק הבית היו בכלל העמדה והערכה. לפי דעת רבנן, זה להפך מרבי שמעון, דווקא קודשי בדק הבית, אותם, כשבאים לפדות צריך להעמיד, אבל קודשי מזבח, לא היו בכלל העמדה והערכה. מה פירושים מתו יקברו? זה הכוונה דווקא לקודשי בדק הבית. כיוון שאי אפשר עכשיו להעמיד אותם, אז אי אפשר גם לפדות אותם. אבל קודשי מזבח שנפל בהם מום והמתו בלי פדיון, יכול לפדות אותם גם בלי להעמיד ולהעריך אותם. וזה, גם רבי יוחנן וגם ריש לקיש, מודה
לרבי שמעון, דקודשי בדק הבית לא היו בכלל העמדה והערכה, וקודשי מזבח היו בכלל העמדה והערכה. שרבי שמעון אמר פרוש, קודשי בדק הבית ייפדו, וכאן אנחנו מבינים שדווקא קודשי בדק הבית לא צריך להעמיד אותם בשביל לפדות, לכן אפשר לפדות אותם אחרי מיטה, אבל קודשי מזבח כן צריכים העמדה והערכה ואי אפשר לפדות אותם, ובזה הם מודים רבי יוחנן וריש לקיש. דבר נוסף הם מודים, מדברי הכל, בין רבנן ובין רבי שמעון, בעלמו מעיקרו, אם לפני שהקדישו את הבהמה כבר היה במום, ורק אחר כך הקדישו אותה, לא היה בכלל העמדה והערכה, כשפודים אותו אפשר לפדות אותו גם אם הוא לא יכול לעמוד, כי הקדושה שלו מאוד קלה. שואלת הגמרא קושיה על ריש לקיש תנן, רבי שמעון אומר, קודשי בדק הבית שמתו, ייפדו. בשלמה לרבי יוחנן, דאמר לרבנן אחד זה ואחד זה היו בכלל העמדה והערכה, ואם כן מה שרבנן אומרים, הם מדברים גם על קודשי מזבח וגם על קודשי בדק הבית, ואומרים שאי אפשר לבדות אותם אחרי שהם מתו כי אי אפשר להעמיד אותם, היינו די צריך רבי שמעון לפרוש שקודשי בדק הבית שמתו ייפדו. מובן למה רבי שמעון שחולק עליהם מפרש שהוא מדבר על קודשי בדק הבית, כי רבנן דיברו על שניהם, אז הוא מפרט על קודשי בדק הבית, הוא אומר שהוא חולק והוא סובר שקודשי בדק הבית כן אפשר לפדות גם אחרי מיטה. על ריש לקיש הוא סובר שרבנן סוברים יקברו, הם מדברים רק על קודשי בדק הבית, וקודשי מזבח אפשר לפדות גם אחרי שהם מתו, אז למה לפירושי, למה רבי שמעון צריך לדבר, קודשי בדק הבית שמתו ייפדו, למה שיאמר סתם, אם מתו ייפדו, אנחנו נבין שמדברים על קודשי בדק הבית, כי הרי רבנן גם דיברו רק על קודשי בדק הבית, אף אחד לא דיבר פה בכלל על קורבנות של קודשי מזבח, לא דיברו שצריך לקבור, לא דיברו שאפשר לפדות, אז למה צריך להגיד שמדברים על קודשי בדק הבית, למה רבי שמעון היה צריך לפרש את זה? עונה הגמרא אמר לך ריש לקיש, רבי שמעון, אנחנו יודעים מה סוברים רבנן, אבל רבי שמעון כשהוא בא לחלוק, לא אבא ידע מה ידיקה אמר תנא קמא, כי תנא קמא לא פירש את דבריו אם הוא מדבר על קורבנות או שמדבר על בדק הבית, אז מכיוון שרבי שמעון לא ידע מה דיבר תנא קמא, ואחי קא אמר לי, אז לכן רבי שמעון כשהוא בא לחלוק על תנא קמא, הוא אומר לו, איבי קודשי מזבח, מודין עליך, אם אמרת יקברו, אתה התכוונת לקורבנות שמקריבים מגבי המזבח, שמתו לפני שיקריבו אותם, אני מודה לך שבאמת רק קודשי בדק הבית אפשר לבדות, קודשי מזבח אי אפשר. אבל היא בקודשי בדק הבית, על זה אמרת שיקברו, אני חולק עליך ואני סובר בזה, אם מתו, ייפדו. והיא הגמרא ראיה לרבי יוחנן תניא, כבתי דרבי יוחנן. הפסוק אומר, ואם כל בהמה טמאה אשר לא יקריבו ממנה, ואז כתוב שהכהן מעריך אותה כמה היא שווה, אם אדם הקדיש כזה דבר, הכהן מעריך כמה היא שווה, ואז הבעלים יצטרכו לתת את הכסף כמה שהיא שווה. באיזה מקרה מדובר פה? אומרת הברייתא, בבעלי מומין שיפדו, הכתוב מדבר. לא מדברים פה באמת בבהמה טמאה כמו גמל, סוס וכדומה. מדברים פה בבעל מום, וזה הכוונה בהמה טמאה, שאי אפשר להקריב אותה, לכן היא נקראת טמאה, ואפשר לפדות כזאת בהמה. אתה אומר בבעלי מומין, או אינו אלא, מה שבאמת כתוב, בבהמה טמאה. לא, זה לא מדבר בבהמה טמאה, כי על זה כבר יש פסוק אחר. כשהוא אומר בהמשך, אם בבהמה טמאה אדם הקדיש, הוא פדה בערכך. אז הרי בהמה טמאה אמור. אנחנו כבר יודעים את הדין של בהמה שהיא בעצם טמאה, כמו גמל וכדומה. מה אני מקיים בפסוק שכתוב קודם, ואם כל בהמה שלא יקריבו ממנה קורבן להשם, אתם מדברים פה לא על בהמה טמאה באמת, אלא בבעלי מומין שיפדו, שאפשר לפדות אותם. יכול ייפדו גם על מום עובר, שזה לא מום קבוע, מום שיכול להתרפא. תלמוד לומר, אשר לא יקריבו ממנה, גם בעתיד לא יקריבו ממנה. שאינה קריבה כל עיקר, לא יקריבו לשון עתיד. יצתה זו שאינה קריבה היום, כי זה מום עובר. עכשיו אתה לא יכול להקריב אותה כל מה שיש בית המום הזה, אלא למחר, כשתתרפא, אז על זה הפסוק לא אומר שאפשר לפדות. ואמר רחמנא, על בעלת מום קבוע, עביד לה העמדה והערכה, כמו שכתוב בהמשך, והעמיד את הבהמה לפני הכהן, והעריך הכהן אותה וגומר. אז רואים שחכמים סוברים, שבקודשי מזבח צריך העמדה, ורק אחרי שאפשר להעמיד אותה, רק אז אפשר להעריך אותה, ואחרי שהיא מתה, כבר אי אפשר יותר לפדות את אותה בהמה, כי אי אפשר יותר להעמיד אותה. עד כאן השיעור על דף למדבט.